שזה פאנקי מונק של רד הוט צ'ילי פפרס, זה די פאנק נחשב, קצב מגניב, נראה מורכב אבל זה לא באמת מורכב, צריך לעבוד על זה קצת ואפשר לנגן את זה. אפילו אם לא מכירים את הקטע ואתם במקום ברמה, אולי קצת מרגישים אותה ברמה קצת פחות, אבל אפשרי לגמרי, רק צריך לפרק אותו לגורמים. אז זה מתחיל, בוא נתחיל מהתיבה הראשונה של השיר. תיבה הראשונה מתחילה מפה, מיתר שישי בית שלישי, ואני עושה פה כזה דבר, אוקיי? אני לוקח את האגודל ומוציא אותה כלפי חוץ, אוקיי? זה הציל הראשון. ציל קצר, גם אנחנו בפאנק, אז אנחנו עושים, אוקיי? סטיל ועוזבים, אוקיי? ואז אני עובר ללחוץ על מיתר שני ושלישי, בשני ושלישי, בבית השלישי, אוקיי? אני עושה את זה עם אצבע אחת, אוקיי? וגם טיפה מותח כלפי מטה. אוקיי? אז ההתחלה תהיה פעם, בסדר? ואז אנחנו הולכים למיתר רביעי, בית חמישי, ביחד זה נשמע ככה. עוברים לתיבה שנייה, יש לנו שוב פעם את הקטע הזה, מיתר שני ושלישי ובית שלישי ביחד, שלוש פעמים, בפעם השלישית מתיחה כלפי מטה. אחת, שתיים, שלוש, פעם, אחת, אני עושה פה את זה עם שתי אצבעות, אוקיי? אפשר לעשות את זה גם עם הפרט מי שרגיל, אפשר עם האגודל והאצבע, איך שנוח לכם. אוקיי, וגם פה אני פורט בצורה לא סטנדרטית שאנחנו למדנו עד עכשיו, פורט עם את המיתרים כלפי חוץ. אני רוצה לשמוע את הסאונד הזה, הסאונד הפאנקי הזה, הסאונד הדבר הזה, אוקיי? וחוזר למיתר רביעי בית חמישי, אוקיי? תיבה שנייה, בוא נעשה רק את תיבה שנייה. 1, 2, 3, ו... עוד פעם. בדיוק. נעבור לתיבה השלישית, יש לנו פה המר און, מיתר רביעי, מבית שלישי, חמישי. אוקיי, אז זה נשמע. פורט על מיתר רביעי בית שלישי, דופק עם האצבע השלישית על מיתר רביעי בית חמישי. ביחד זה המר און. אוקיי? ואז שימו לב לקטע הזה, התיבה השלישית, הקטע השני בתיבה השלישית, הוא בדיוק כמו הקטע הראשון, יש לנו פה את מיתר שני ושלישי שאני לוחץ בבית שלישי, פורט. יש פה מין כזה חץ כזה כלפי מעלה ורבע, זה אומר למתוח את זה. מותחים את זה כלפי מטה פשוט כי זה נוח. מי שנוח ולמתוח למעלה, שימתח למעלה. אז אני מותח אותו והולך פה למיתר רביעי, בית חמישי. אוקיי, אז תיבה שלישית היא נשמעת ככה. אוקיי, בוא נעבור לתיבה רביעית. תיבה רביעית נשמעת ככה. בבית חמישי אני לוחץ על מיתר שלישי וחמישי ביחד, שוב אני אשלם מיתרים פורט. אוקיי, ככה נשמע הקטע. בעצם, מיתר שני ושלישי, בית חמישי, אצבע שלישי לוחץ על שניהם ביחד, פורט, מותח כלפי מטה, פורט עוד פעם כשלא מותח, ועושה המר און על מיתר שלישי, מבית שלישי לחמישי. לעשות גם ויברטו כזה. בוא נעשה רגע את תיבה ראשונה ושנייה ביחד, אוקיי? אני מזכיר פעם אחת ואז תעשה ביחד איתי. אוקיי? גלשתי קצת לתיבה שלישית, לא נורא. עוד פעם בוא נעשה את תיבה ראשונה ושנייה. 1, 2, 3, 4. תיבה ראשונה ושנייה, נעשה את זה פה שתראו על מה אני פורט.
שלישית ורביעית, זה נשמע ככה. ביחד איתי, ו... עוד פעם. אוקיי, נעבור לטבע החמישית, שבדיוק כמו טבע השלישית, אוקיי? בכל שיר יש לנו מוטיב שהוא חוזר בהרבה מהשירים, אז הנה פה זה מוטיב שהוא חוזר. אוקיי, ואז... אוקיי, ופה זה טבע שישית, היא כמו טבע שנייה, חוזרת על עצמה. אוקיי, זה כמו בהתחלה שאנחנו עושים... אוקיי, אז פה אנחנו עושים פשוט... אוקיי, רק מתחילים, פותחים משהו אחר ועושים... אוקיי? בואו נלך לטבע השביעית. טבע השביעית יש לנו פה בעצם hammer on pull off. אוקיי? אני פה רואה על מיתר רביעי בית שלישי. אוקיי? דופק, עושה hammer on לחמישי. ואז עושה pull off, חזרה לשלישי. אוקיי? אוקיי, הפול אוף יעשה בצורה כזאת, אוקיי? אני כאילו, אני דפקתי פה על זה, אז אני פשוט מוריד את האצבע הזאתי כלפי מטה, אבל משאיר פה את האצבע הראשונה, אוקיי? ככה נשמע המהלך הזה. ואז הוא הולך למיתר חמישי, בית חמישי. נשמע ככה. יש לנו סלייד ממיתר חמישי בית שלישי, אוקיי, פה למיתר חמישי בית ראשון. זאת אומרת, אני פורט פה על הציל הזה, שזה דו במקרה, פורט עליו וגולש אחורה לשריג לבית ראשון. אוקיי, תתאמנו על זה כמה פעמים. יש לנו פה רק פריטה אחת, פריטה רק על הציל הראשון והחלקה, אוקיי, זה סלייד. סלייד אחורה, שהולך אחורה. יש גם סלייד שהולך קדימה, אבל לא בשיר הזה, אוקיי? אז ביחד המשפט הזה נשמע ככה, יש לנו פה. פורטים על מיתר רביעי בית שלישי, עושים hammer on לחמש, דופקים כאילו רק עם האצבע, לא פורטים. עושים pull off, לשחרר, אוקיי? זאת אומרת, לתת אצבע לשחרר. הולכים למיתר חמישי בית חמישי, ולמיתר חמישי בית שלישי. אוקיי, ביחד זה. בסוף, מיתר שני ושלישי, שוב הלחיצה על שני מיתרים ביחד, ומתיחה. אוקיי, אז יש לנו מתיחה בבית חמישי על שני מיתרים האלה. חוזר לרגיל בלי מתיחה, בית חמישי, ועד בית שלישי. כל הקטע ביחד, אוקיי? 1, 2, 3, לאט, 4. עוד פעם, נעשה את זה אולי אפילו קצת יותר לאט.